הודעה, אנא לחלק את המודעות שבשבת יתרו עוד 10 ימים, זה שבת בשביל שלושים, וכן מי שיש לו אמצעי פיזור ידיעות אחרים, כגון וואטסאפ, שיודיע שם, וכן מי שמכיר שבושים וחושב שטוב להם פה, או לא משנה, טוב להם ללכת לישיבה, אנא יאמר להם. בארגון המפורסם מורה מקדש ביקשו שנדבר על זה שאין לעלות להר הבית. אמנם כתבתי על זה ספר קטן הנקרא למקדש הר טוב ועוד הרבה מאמרים קטנים, אבל אין בית מדרש ללא חידוש. ולפעמים צריך לחזור על הראשונות וכו'. אם כן, האיסור לעלות להר הבית הוא מארבע סיבות, ככל מצווה וככל עבירה, כמבואר בספר מאמרי הראייה, במאמר תלה לאורות, שכל מצווה שבתורה יש ארבע טעמים. ארבע טעמים למצווה. לפעמים גדולי עולם מזכירים טעם א', לפעמים טעם ב', לפעמים כולם. אלוקי, מוסרי, דתי, לאומי. כנגד ארבע אותיות שם הוויה, ארבע אבות נזיקים, ארבע אמהות, וכן הלאה. אלוקי, הכוונה, מה ריבונו של עולם עושה ורוצה? אבל אין לנו נביאים. חכם עדיף מנביא. בית, מוסרי. אידיאלי, האידיאלים העליונים שמתהלכים בעולם בהוויה. שלוש, דתי, הלכתי, שולחן ערוך. ארבע, לאומי, בניין האומה, בניין הארץ. כמובן הם משתלשלים מלמעלה למטה, אבל מבחינה לימודית נלמד מן הקל אל הכבד ונתחיל בלאומי. אם כן, חסידי העלייה להר הבית סוברים שהנה המקום הזה מופקר, המקום הזה לא באים יהודים, המקום הזה בשלטון ערבים, ולכן חייבים לעלות, להתפלל, להקים בית כנסת, וכן הלאה וכן הלאה. התשובה מתחלקת לשני חלקים. ממה נפשך? אתה בטוח שהר הבית הוא חובה לאומית? לא כל דבר הוא לאומי. הלאומיות זה חשוב מאוד, אבל לא הכל לאומי בחיים. יש דברים שמעל הלאומיות,
שבת כשרות זה גם בגלות. ודאי בארץ ישראל זה לילה לילה, אבל זה גם בגלות. אבל, איך אומרים, לדידך, גם נדון בשביל מי שאומר שזה לאום. אבל באופן פשוט, זה לא עניין לאומי. כך כותב הרמב״ם, בהלכות בית הבחירה, פרק ו', הלכה ו', שארץ ישראל קידשה לשעתה, אבל לא קידשה לעתיד לבוא. כלומר, מצוות תלויות בארץ נחלשו כאשר הארץ נכבשה על ידי גויים. ודאי ארץ ישראל היא קודש, אבל מצוות להיות בארץ. מדרבנן. כי זה בא על ידי כיבוש, וכיוון שהם כבשו לצערנו, זה הולך. אז היום כבשנו, כבשנו כוונה שכל עם ישראל יושב בארץ ישראל לשבטיו. כל שבט במקומו. אז שמיטה מדאורייתא. אומר הרמב״ם, ארץ ישראל באה על ידי כיבוש, והיא הולכת על ידי כיבוש לצערנו. עד שיהיה שוב כיבוש. כיבוש שלם עליהם. גם מקומות שהם לא ארץ ישראל, אם כובשים, זה ארץ ישראל. וחייבים מצוות להיות בארץ. יש ויכוחים, אילת, ארץ ישראל, לא ארץ ישראל, כבשנו ארץ ישראל. אבל אמרת שאין עכשיו יום כיבוש. אין כיבוש שלם, אבל יש כיבוש. למה אין כיבוש שלם? כי לא כל עם ישראל פה, וגם נמצאים לא, לא כל אחד בשבט, איך נדע איפה השבט, בסדר. אבל הרבית, אומר הרמב״ם, מי שנכנס גם בימינו להר הבית, חייב כרת, מדאורייתא. כי קדושת הר הבית היא לא על ידי כיבוש, אלא על ידי שכינה. ושכינה לא זזה. הגויים יכולים לכבוש מה שהם רוצים. שכינה לא זזה. לא זזה מהר הבית, לא זזה ממקום המקדש. יש מדרגות בקדושה. מקום המקדש, הר הבית, הכותל המערבי, השכינה לא זזה מהכותל המערבי. זה עניין של שכינה. זה לא עניין של כיבוש. ואם אתה רוצה שיבנה בית המקדש, ואנחנו רוצים, ושכנתי בתוכם, צריך להגדיל השראת השכינה. איך מגדילים השראת השכינה? השרה שיושבים ועוסקים בתור השכינה. אפילו חמישה, אפילו שלושה, אפילו אחד. כל המצוות. כל התורה, כל המצוות, כל הקדושה, על ידי מוסיפים השראת השכינה. אז יש הבדל בין כל ארץ ישראל לבין הר הבית ומקום המקדש. זה כיבוש, זה שכינה. אנשים אומרים, רגע, עם הנימוקים שלך, שכינה, שכינה, יש להם ריח של ניתוק ריקרתא, אף פעם לא היינו מקימים את המדינה, נכון? המדינה לחוד, הר הבית לחוד. קוראים לזה בגמרא שאני. מה, הכל אותו דבר? לא הכל אותו דבר. יש לפעמים בחינות שונות. הרב קוק, שהיו מאורעות הכותל, התבללו בכותל, עשו פוגרומים, צרות וזה, ערבים טענו שהכותל הוא שלהם, כי מוחמד קשר את הסוס שלו לכותל. הסוס בורק. ראיתם את החנות למטה, מסעדה,
על יד המנהרה, על בורק. בורק זה שם של הסוס של מוחמד, וכיוון שהוא קשר את הסוס שלו לכותל, הכותל של מוחמד. אגב, המילה בורק זה גם במאה הגמרא, הכל גנון הגמרא. כי כתוב, מה, המשיח בא לחמור? אתן לו סוס הברקה, סוס ברק. זה על בורק. טוב. אבל זה לא אכפת לנו, זה בשביל פורים. אם כן, הרב קוק אמר, אני לא בא לוועדה. אני בא לוועדה כדי לומר שהכותל הוא שלנו, ודאי הוא שלנו. בסוף אמר, אני אבוא לוועדה. האמת, אין הפחדנית ואין הביישנית. אומרת הוועדה, אתם מתכוננים לעשות פעולות אקטיביות כדי להיכנס להר הבית? לא, אמר הרב קוק. ארץ ישראל מתחלקת לשתיים. ארץ ישראל ומעבר לחומה של הר הבית. ארץ ישראל עולים, מתיישבים, בונים, כובשים. מעבר לחומה, אנחנו מחכים לנס מן השמיים, ואנחנו לא עושים שום דבר. אז הוא נטורי קרתא, אנחנו כבר אמרנו, שני. הר הבית זה ככה, שמא תאמר, הרב קוק פחדן, הוא פחד מהברית. הרב קוק פחדן, כן, הרב קוק פחדן. הוא לא פחדן. הוא אומר מה שהוא חושב, והאמת אין הביישנית, אין הפחדנית. זה לא ממנו הביטוי הזה, אני חושב, שזה רבי יוסף אבן כספי. והוא לא מפחד מכלום, אבל ככה זה. ומשך חוכמה, השם אמר לדוד, האתה תבנה בית לשמי? לא, בנך. האם דוד יבנה בית לשמו? ודאי יבנה לשמו. מה, דוד לא כל החיים שלו הוא עשה לשמו? אז הקדוש ברוך הוא חושד בו. או לא, לא חושד. בטוח שהוא לא יבנה בית לשמו? וזה לא, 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 לא מובן. אומר רבי מאיר שמחה מדווינסק, ודאי שהוא יבנה לשמו, אבל בעיני העם זה לא יהיה לשמו. למה? כי הרי אתה עסוק במלחמות, אתה עסוק בבניין המדינה, בבניין המלכות, בבניין השלטון. אם אתה תבנה בית המקדש, אנשים יגידו, הוא בנה בית המקדש מסיבה לאומית. יחשדו בקשרים שאתה לא בונה בית המקדש בשביל בית המקדש, אלא אתה בונה בית המקדש בשביל כיבוש, כי זה יחזק את הכיבוש. ולכן אתה תבנה בית לשמי? לא. ככה זה לא יתפס. אלא בן שלך, שהכל שלום, הכל כבוש, הוא יבנה בית לשמי. כלומר, מראית עין, חשד שזה בגלל כיבוש. עד כאן החלק הראשון, כדי להסביר שהר הבית ובית המקדש זה לא מדין כיבוש. זה מדין שכינה, זה דין אחר. עכשיו, למאן דאמר, כיבוש. אבל בשביל זה לא נכון, אבל כמו שתמיד אומרים, לדידך, לשיטתך. הם אומרים, יש מצווה לכבוש את הר הבית, התיישבות בהר הבית, להתפלל בהר הבית, מססת בהר הבית, כיבוש. אבל כיבוש זה לא מצוות יחיד. לעלות לארץ זה מצוות יחיד. כל אחד חייב לעלות לארץ.
יישוב הארץ זה מצוות יחיד. כל אחד חייב כמה שהוא יכול להקים יישובים וזה וזה. אבל כיבוש זה צבא. צבא זה לא מצוות יחיד. צבא זה מצוות הכלל. לא כל אחד מקים לו צבא, אבל כל אחד עושה לו כיבוש. מה פתאום? זה הסכמת האומה. כיבוש. ואם האומה לא רוצה, לא רוצה. אבל אתה לא יכול להקים לך מיליציה ולכבוש. או להקים לך מיליציה ולסדר פה שלטון ישראל. מה, אתה מייצג את עם ישראל? לא. זה נקרא כיבוש יחיד. מי עשה כיבוש יחיד? דוד. הוא כבש את הרם והרם נהריים. אומר הרמב״ם, מצוות תלויות בארץ לא נוהגות שם מדורייתא. כי דוד כבש את זה לא על דעת האומה. למה דוד עשה את זה? זה לא הנושא שלנו. אבל הוא היה מלך. הוא היה מלך, אבל האומה לא רצתה. למה האומה לא רצתה? זה לא הנושא שלנו. היא לא רצתה. למה הוא עשה? זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו, שזה כיבוש יחיד. אפילו מלך ישראל זה כיבוש יחיד. כיבוש יחיד זה לא כיבוש. לפני קום המדינה, זה משהו אחר. היה לנו מיליציות, הגנה, קבוצות פה, קבוצות שם. ערבי בלבל במוח, הלכו יהודים, תפסו אותו, קשרו אותו, היכו אותו, הרגו אותו. טוב, לא הייתה מדינה, לא היה צבא. וגם אז, לא כולם הסכימו עם זה. אמרו, תראה ידידי, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. יש עם פה, יש מוסדות העם. מוסדות העם זה לא מדינה, זה כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אז היו לנו שלוש צבאות. האצ"ל, ההגנה, האצ"ל והלח"י, וכל צבא עשה מה שהוא רצה. אחר כך אמרו דוד, חבר'ה, ככה אי אפשר להילחם, צריך לאחד את הצבאות, וזה היה קשה מאוד, והיו מאבקים ועלבונות וצרות, כולם יודעים את זה. אבל זה אותנו גם לפני קום המדינה, אתה לא יכול לעשות את זה. פעם יהודי בספרד הרג את האינקוויזיטור הגדול, הרשע, שכחתי שמו. באו הנוצרים, עשו פוגרום, הרגו 20,000 יהודים. אמנם אתה צדיק גדול שהרגת אותו, אבל אתה לא לבד פה. אתה הרגת את האינקוויזיטור, אחר כך אחרים משלמים. אז זה לא הולך ככה. אתה לא יכול להחליט לבד על כיבוש, על ריבונות, ומי שישלם זה כולם. פעם היה גוי אחד, שכחתי שמו, עשה בלגן על הר הבית, הערבים עשו שם פוגרום, התנפלו על יהודים, על ימין ועל שמאל. רגע, אתה קיבלת אישור מעם ישראל? לא, הוא היה גוי מטורף. אז במקרה הייתי שם, לא על הבית, אבל יד. התנפלו עליי, לא יודע כמה. מאות ואלפי ילדים על הרכב. נסעתי בזיגזג, זג, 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 שברו את החלון, נתנו לי מכות על הראש. הגעתי לשער האשפות, הוצאתי את המפתח, התעלפתי. התעוררתי בבית החולים שערי צדק, רופא נחמד, תופר לי את השכל, תופר לי את הראש. אמרתי לו, איזה נס שלא התעלפתי קודם. לא, לא, זה לא נס. כשאדם הוא במתח, הוא לא מתעלף. סגרתי המפתח, נגמר המתח, התעלפת, תפרו לי את הראש. הקיצור, אתה, טוב, איזה גוי, אוסטרי, לא זוכר, הוא לא שאל אף אחד. אתה עושה דברים. אתה לא יכול לעשות דברים, ובסוף, כולם
ישלמו. אין היום מיליציות. אתה לא תלך לבד ותהרוג ערבי, אתה לא תלך לבד ותקים לא יודע מה, תקים יישובים. אלא אם כן, אתה מקים יישוב, והם לא אומרים לך כלום. זה נקרא הסכמה שבשתיקה. אבל אם אומרים לך, אתה לא מקים יישוב, אתה לא מקים. אומרים לך, הקמת יישוב לך, אתה הולך. אבל זה טעות שאמרו לך לך. זה טעות נוראה. אבל אתה לא בא לבית על הארץ הזאת. מי שבא לבית זה עם ישראל. ועם ישראל מחליט יחד. אחרי מלחמת ששת הימים, באו רבנים, אינטלקטואלים, לרב ציודה, ואמרו, נבנה בית המקדש. אמר להם בדימוס, מה שאתם אומרים פה, זה לא מתוך התורה שבכם, אלא מתוך התורה שאין בכם. אמרו, נשאל את רב אריה לוי, כי הוא ימני, אצל, הכל, הכל, הכל. הלכו לרב אריה לוי, אמר רב אריה לוי, נשאל את ראש הממשלה. זה לא דבר שאדם פרטי מחליט. וגם אם העם טועה, אבל זה עם. פעם העם אמר, אנחנו רוצים מלך. אמר שמואל הנביא, מה אתם רוצים מלך? זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב. אמר השם לשמואל הנביא, לא אותך מאסו, אותי מאסו, ותקים להם מלך. כי מי שמחליט זה העם, לא שמואל הנביא, ולא ריבונו של עולם. כך מסביר הרב קוק, הם רוצים מלך, תשים להם מלך. אי אפשר מלך בלי אמונם. אז לא עושים דברים לאומיים, ריבוניים, צבאיים, בלי הסכמת האומה. יש שלא מבינים את זה. הם חושבים עדיין שהם נמצאים באיזה שטיבל בפולניה, איך מקים מדינה, איך מדינה שנייה, מדינה שלישית, וטוב, זה בלגן. פעם היו יהודים, אמרו שהמדינה הזאת לא מוצאת חן בעינינו, נקים לנו מדינה נוספת, מדינת יהודה. והנפיקו בולים. ומשרד הדואר נכנס ללחץ אטומי ואמר, הבולים האלה לא טובים. שאלו את רב אברום, מה שהם אמרו שהם מקימים מדינה, האם זה לא בחינס? בחינת מרידה במלכות, הוא אמר לא, זה בחינת שטויות. יקימו לעצמם מדינה, וגם יקימו לעצמם צבא, וגם יקנו מטוס שעולה 50, 100 מיליון דולר עולה מטוס. איך תקנו מטוס 100 מיליון דולר, מטוס קרב? על ידי תרומות. וישימו על הפרופלור לעילוי נשמת, כי זה עולה, וזה. שטויות. אנשים עוד לא יצאו מן השטיב בפולניה וחושבים שפה זה ביזנס פרטי, אחד מקים מדינה, אחד עושה פעולות נגד ערבים, אחד עולה לרב הבית. אהו, אהו. הקמנו מדינה, שמתם לב? אתם יודעים שמדינה לא מנהלים ככה. ועם העם הוא לא רוצה להיות בגוש קטיף. הוא טועה, הוא פושע, הוא חוטא, אבל הוא לא רוצה. הוא לא רוצה. אתה לא יכול להכריח אותו במכות. הוא לא, אני לא רוצה. אני לא רוצה שיהיה שם צבא שלי. אבל אידיוט, אידיוט. זה אנחנו נצא משם, יעשו שם טרור. אני רוצה. אתה יכול לומר משהו נגד העם? זה לא מדינה פרטית שלך, זה מדינה של כל העם, וכל העם צריך להחליט יחד. מחליט נכון, מחליט לא נכון. העם לא רוצה את הר הבית. לא רוצה. הוא לא רוצה. כמה אנשים עולים כל שנה להר הבית? 10,000. לא, 10,000 כניסות. יכול להיות שזה אותם האנשים כל יום. אז זה יכול להיות 1,000 אנשים. כמה באים לכותל? 2 מיליון. אז 2 מיליון זה יותר
10,000. אמנם בישיבה לא לומדים מתמטיקה, אבל זה אפשר לחרוג. אתה רוצה שם, זה לא מעניין אותו. זה לא בראש שלו. הוא לא רוצה. כן צודק, לא צודק. עכשיו אתה דן מדין כיבוש. כיבוש זה העם. וזה לא אדם פרטי. נקודה. אתה רוצה ליזום? אתה יכול ליזום. תיזום. אבל אל תחשוב שזה מה שקובע בשביל העם. נקודה. אבל הערבים משתוללים שם. עכשיו, צריך לדעת את האמת. הר הבית כבוש. כבוש ומבושל. הר הבית בידינו. אם אתה לא מבין שהר הבית בידינו, אתה לא מבין מה זה מדינה. אתה עדיין בשטיבל, בשטייטל, עוד מילים ביידיש, בפולניה. וכל יהודה ושומרון כבוש. כבוש. אבל הערבים משתוללים שם. אז מה אם הם משתוללים? אז זה לא כבוש? בכל מדינות העולם, אנשים משתוללים. בארצות הברית אנשים משתוללים. הורגים, עושים, הפגנות, בלגן. אז בגלל זה, זה לא ארצות הברית? בכל מדינות העולם. בצרפת יש 12 מיליון ערבים. רשמית 8 מיליון, למעשה 12 מיליון. אז זה לא צרפת? אז יש שכונות שהמשטרה מפחדת להיכנס. טוב, היא יכולה להיכנס, היא לא תצא. אז זה לא צרפת? זה צרפת. למה היא לא נכנסת? יש לה שיקולים. אם היא תחליט להיכנס, היא תיכנס. יש לה חשבון, לא להיכנס. במרסיי, בדרום, צרפת. יש שם רחוב ראשי. אחד אחד צרפת, צד אחד צרפתים, צד שני ערבים. אז מה? אז זה לא צרפת שם? זה צרפת. לא נכנסים כי זה מסוכן, אז מה? אחד צרפתי אומר לי שם, אדוני, אני פה בארץ הזאת מאז 1137, ותראה מה הם עשו מהארץ שלי. אני לא יכול להיכנס שם. לך, אדוני, לפחות, יש לך לאן ללכת. לי אין לאן ללכת. טוב, מסכן, נזמין אותו לטיול פה. בקיצור. אבל בגלל זה, זה לא צרפת. אלא השלטון הוא שוקל. איפה להפעיל כוח, איפה לא להפעיל כוח. שוקל נכון, שוקל לא נכון. עכשיו, גם שכם זה מדינת ישראל. גם, לא יודע, איפה עוד מקומות, רמאללה זה מדינת ישראל. וצהל עושה שם מה שהוא רוצה. הוא רוצה, נכנס, עוצר אנשים, תופס אנשים, וכן הלאה וכן הלאה. זה מדינת ישראל, זה שלטון. אבל אפשר שלטון יותר טוב. בסדר, כשהייתי ראש ממשלה, תעשה יותר טוב. זה נכון, אפשר לעשות יותר טוב, אבל זה שלטון. עכשיו אומרים, תראה, נקים מדינה פלסטינאית, אז אנחנו נרוויח, יהיה לנו 30% שלטון, ועכשיו יש לנו 0 שלטון ביהודה ושומרון. תגיד, אתה פסיכי לגמרי? יש לנו היום 100% שלטון על יהודה ושומרון. הצבא שולט, האזרחים מצביעים, האזרחים הולכים לצבא, משלמים מיסים, חשמל מחובר, מים מחוברים על ידי המדינה, המדינה משקיעה תקציבים. זה שלטון. אלא יש מקומות עם אנשים רעים. אבל זה שלטון. אתה רוצה לוותר על 70%? אתה לא מבין מה זה מדינה. אז על העיר העתיקה, יש שלטון או אין שלטון? יש פה שלטון. יש פה שלטון יותר טוב מרחוב המלך ג'ורג'. יש יותר אירועים ברחוב המלך ג'ורג' מאשר רחוב הגיא. זה לא אומר שיש איסור דורא הייתה ללכת לרחוב המלך ג'ורג', אבל ככה זה סטטיסטית. למה? בגלל שהממשלה, המדינה, רוצה שיהיה פה שקט. למה? מסיבות פוליטיות, מסיבות תיירותיות, היא רוצה שיהיה שקט. אז יש פה שקט. יש לפעמים, איך קוראים לזה, רמדאן. הולכים ברחוב 200,000 ערבים.
אתה הולך ממול 200,000 ערבים, אני אומר לו, לא נעים. 40 יום הולכים 200,000 ערבים. וכמה אירועים אלימים יש? אפס. אפס. אז יש שלטון או אין שלטון? כמובן אי אפשר להיות בטוח, תמיד יהיה זה משוגע. אבל הר הבית יש שלטון, יש משמר הגבול, יש מצלמות. לא, רצו לשים מצלמות ולא נתנו לנו. מה אתה חושב? שאנחנו צריכים אישור לשים מצלמות? אתה יודע כמה זה קטן מצלמה? זה מצלמה בגודל זבוב. הכל מלא מצלמות. גם הישיבה מלאה מצלמות. זה פה. חבר'ה מהשבק שמו מצלמות. הכל מלא מצלמות על הר הבית. ערבי אחד שזורק חצי אבן, תוך שנייה מצולם תמונה במחשב, שם שלו, כתובת וכולו וכולו, עוד 5 דקות, עצור ומביאים אותו. נו באמת. אתה חי על הירח. הכל מלא מצלמות, לא מדבר על המצלמות פה ברחוב. מצלמות שם מלא. יש שלטון גמור, אבל לא בגלל שיש שלטון, לא יכול להיות לפעמים מישהו מתפרע, או מישהו מעליב אותך. גם פה מעליב אותך, גם רחוב המלך ג'ורג', זה שטויות. זה נקרא שלטון. נקודה. או ליתר דיוק. זה השלטון שהעם רוצה. כן, אבל רב אחד אמר, העם זה אנחנו. אנחנו, עם הכיפות הסרוגות, אנחנו העם. מעניין מאוד, מעניין מאוד. אנחנו העם. אז אפשר לדעת למה לא הקמתם את המדינה? אפשר לדעת למה אתם לא במטכ"ל? אפשר לדעת, מה זה אנחנו העם? העם ישראל, כל העם זה העם. רק אנחנו העם? כן. יש לנו כיפות סרוגות, וזה משרה שכינה על הראש, ואז אנחנו יודעים יותר טוב מהעם, מה טוב לעם. זה נכון, כל זה. טוב, לא יזיק ללמוד קצת שער הענווה בספרים. אנחנו לא העם. העם זה כל העם. הימין, השמאל, האמצע, הצדדים, הדתיים, החילוניים, החרדים, הציונים, המוקפים, הפרזים, אשכנזים, ספרדים, תימנים, אתיופים, אפיקורסים, מאמינים, כל זה עם. ואתה לא תחליט לבד. מה עושים פה? אם זה אתה טוען, זה עניין לאומי. כל דבר שאנחנו עושים פה בארץ, שתי מילים. עם עמנו. עם עמנו. ולא נגד. לפעמים יש מצבים לא ברורים. מקימים התנחלות, לא קיבלנו אישור, אבל משאירים. בסדר. הסכמה בשתיקה. בסדר. לפעמים גם בהלכה שתיקה זה הסכמה, בסדר. אם רוצים, מורידים את ההתנחלות תוך חצי דקה. אין בעיה, אפילו בלי צבא. גז מדמיע אחד, כולם יצאו. אז הם משאירים, בסדר. הקיצור, זה למאן דאמר שצריך כיבוש. אבל מאן דאמר הזה הוא לא נכון. זה לא הרמב״ם, זה לא המשך חוכמה, זה לא הרב קוק. שאמרו, זה לא כיבוש, זה שכינה. אבל אפילו לשיטתך שאתה אומר כיבוש. כיבוש ואופני הכיבוש ושיטות הכיבוש, זה העם מחליט ולא אתה. עד כאן חלק ראשון מארבעת החלקים. אחר כך יבואו עוד 3 חלקים. אחר כך אפשר יהיה יכול לשאול שאלות. מי שרוצה לערוך כל זה ולעשות
חוברת יפה, יבוא על הברכה, כן בית מדרש ולא חידוש, הוא לא חייב לקבל אישור העם לכתוב חוברת. טוב, עד כאן.